למה צריך לקום להתארגן? הבוקר שוב עלה מהר, איזה דקלה כמה. אסור לי שוב פעם לאחר, המורה עומדת כמו שוטר, מחפשת קורבנות. יום באולפנה ומתחיל בעוד בחינה, אין לי מנוחה, בורחת אל המרכזון לקנות לי לאכול, מנסה לחזור, נתפסת. עד מתי נלבש תלבושת ומחושת דור הבוקר? אין לי כוח, אין כבר כוח. אל תדאגי עוד שנייה תגיח, דרה של השמינית אותך תפתיע, בואי לראות. 3, 2, 1, and הכתרת הש"ס, ד' באדר, השמינית תפציץ, לא כדאי לך להחמיץ, בואי להכתרה של האולפנה, לא תראי כזאת, אין בכלל מה להשוות. שכבה שלא מוותרת על אף אחד, לא נדע את זה אנחנו. י"ב 4 רבעות, י"ב 3 מתלוננות, י"ב 2 בלחיות, י"ב 1 לא מגיעות. הכתרת הש"ס, ד' באדר, השמינית תפציץ, לא כדאי לך להחמיץ, בואי להכתרה של האולפנה, לא תראי כזאת, אין בכלל מה להשוות. מי זאת הרבנית? מי זאת הרבנית? כמה נצטרך עוד להרגיש שתכלס אין על השמיני, אין כזה מחזור. הכתרת הש"ס, ד' באדר, השמינית תפציץ, לא כדאי לך להחמיץ, בואי להכתרה של האולפנה, לא תראי כזאת, אין בכלל מה להשוות. אוקיי, אנחנו חייבות ללכת. נתראה בהכתרה.